לפני כמעט שנה הקים צה"ל בחשאי בית חולים שדה על גבול סוריה. מקום סוריאליסטי. אזרחים ולוחמים סורים שמקבלים טיפול רפואי מהאויב הישראלי השנוא, שמקבלים סיוע מחיילים במדי צה"ל. כל הסיפור הזה רגיש מאוד. עד עכשיו צה"ל לא נתן למצלמות הטלוויזיה לתעד את מה שקורה שם. עד עכשיו. שי גל וצוות אולפן שישי קיבלו לראשונה אישור לצלם בבית החולים הזה, שהוא בעצם בסיס צבאי, לתעד מקום שכל יום בו הוא סרט חדש. נמצאו לי צ'ירין שתכן חדר ניתוח לאחים. תסובב אותו, תביאו את הרנטגן לפה. קשה לדמיין מה חושב לעצמו פצוע שרק לפני דקות הוא עבר לידיהם של חיילים שהיו בשבילו במשך שנים חיילי האויב. פצוע שחצה גבול בין מדינות עוינות ועכשיו הוא שוכב מכוסה בסדינים צבאיים ומביט באנשים שרוכנים מעליו ורואה בטח את המדים שלהם. אולי גם את הדגל שתלוי על קירות החדר. עבד שכב על המיטה הצבאית בבית החולים הקטן שנושק לגבול, גבו ספוג דם. החתכים בגופו התחילו בראש וירדו לכיוון הגב, כנראה מרסיסים של פיצוץ. מצבו הוגדר קשה. הוא שכב על המיטה ואחז בשארית כוחותיו בידו של רופא ישראלי. חייו תלויים בו. כמה הסיטואציה עוד מוזרה? סיטואציה סוריאליסטית לחלוטין. זה לא ברור מאליו שצבא מחליט להגיש סיוע הומניטרי למישהו שעד אתמול נחשב לאויב שלך. הם אומרים את זה, שעד לפני שבוע, לפני שהם הגיעו, חשבו שאנחנו השטן הגדול והאויבים, וחיפשו לנו את הזנב בין הרגליים וכאלה. אז סיטואציה מדהימה. כבר כמעט שנה שבתוך מוצב ברמת הגולן פועל בית חולים שדה צבאי, אליו מגיעים פצועים ממלחמת האזרחים המשתוללת בסוריה. המקום הזה הוקם בחשאי, צוות רפואי הכולל אנשי סדיר ומילואים גויס למשימה הזאת, והוא מוקפץ לכאן על פי הצורך ממרכז הארץ. דם יש? צ'ירין, כמה מנות? 10 מנות, יפה. בהתחלה לא ידענו לאן אנחנו הולכים. אמרו לנו, אתם הולכים, הקימו איזשהו צוות רפואי, משימה לא מוגדרת, זה היה הכל אפוף סודיות, גם אנחנו לא ידענו מה, אבל הצבא קורא אז התייצבנו. כשהגענו לפה, היה קצת מתח, בהתחלה היה המון חששות. מה נעשה, במי מטפלים, איך ניגשים עליהם, מה מותר לנו, מה אסור לנו. זאת הפעם הראשונה שצוות טלוויזיה הורשה לצלם כאן, בתוך המתחם הצבאי המגודר הזה, בו מסתובבים זה לצד זה פצועים סורים ורופאים ישראלים. יש. בעצם איך המקום הזה עובד? פצועים פשוט מגיעים לגבול? פצוע מגיע לגבול, קופצים או מגיעים לנקודה צוותי רפואה של צה"ל שפורסים ברמת הגולן, מטפלים בו, נותנים לו טיפול ראשוני וממיינים אותו. מי שיכול לחזור חזרה, חוזר חזרה. מי שחייב פינוי, מופנה לבית החולים השדה שלנו ברמת הגולן. כל מי שמגיע לגבול אתם נותנים לו טיפול? כל אחד ואחד מהם. כל מי שיגיע. תסביר לו שהוא חותם פה על זה שהוא מסכים שזה לא מרצון, תסביר לו את זה. הם חשדניים קצת? אם הם חשדניים, אפשר להגיד שאולי לפעמים כן. זה משהו שאנחנו מתגברים עליו ביחד. הן כמטופלים ואנחנו כמטפלים. איך המצב בסוריה? كيف الوضع في سوريا؟ والله تعبان يعني يوميا في قصف بالطيران يوميا يعني كل مثل مدينة بيجي عليها يعني 3 غارات أو 4 غارات من الطيران الحربي ويوميا الشكل دائم كل يوميا بالصواريخ وبالدبابات عم يضربوا. כמה בסוף זה מוזר לבוא לישראל לקבל טיפול? ما بعرف يعني بنقول بشار ما دوانا اجت هون يعني اسرائيل دونا يعني بشار ما اعتنوا بينا يعني مثل اسرائيل بشار عم يعني مش بيضرب علينا قذايف ما بيعتني بينا ولا شيء. מה יגידו אבל שידעו שהוא בא לישראל אם מישהו ידע? لا مش راح يعرفوا لانني كنت عسكري وانشقيت يعني شقيت من الجيش السوري وانضميت للجيش الحر يعني مش راح يعرف انه عسكري.
אנשי הצוות הרפואי לא יודעים אילו פצועים בדיוק יגיעו מהגדר, מה יהיה מצבם. חסרה להם גם אינפורמציה על איזה טיפול קיבלו הפצועים בעבר, אם קיבלו. לפעמים נשלח איתם פתק מרופא בסוריה, לרוב לא. עד עכשיו טיפלנו ביותר מ-700 פצועים. רוב הפציעות זה פציעות קשות, זה פציעות מלחמה. קטיעות, פציעות קשות נורא בבטן, פציעות ראש קשות. אנחנו מתאמנים על זה, אנחנו קוראים על זה בספרים, אנחנו רואים את זה, עושים סימולציות, אלה פציעות מלחמה אמיתיות, שלדעתי גם בצה"ל לא נתקלו בזה מאז המלחמות הגדולות האחרונות. תגידו שיסתכל ישר אליו. טלע עליה. כן, מבין שהוא קיבל איזושהי מכה די חזקה בעין ימין. כמה זמן עבר? חודשיים. בית חולים שדה הוא גרסה מאוד מצומצמת וקומפקטית של בית חולים רגיל. יש כאן מכולות שהוסבו לחדרי המתנה למטופלים. הורידו לו פה את הברזל, והוא לא מצליח לתפקד. יש חדר מיון, מחלקת טיפול נמרץ, חדר ניתוח. יש מעבדה ניידת, בית מרקחת ואפילו מכונת רנטגן. אתה נכנס בכלל לשאלה מי הם, מה הם, הם מורדים, הם צבא, מאיפה הם הגיעו? אני לא שואל שאלות שאינן רלוונטיות, אני לא שואל איזה ארגון הוא שייך, אני לא שואל מה דתו, אני לא נוגע בזה, זה פחות חשוב לי. بس احط لك وراك عشان ترتاح اوكي احط لك اياها وراك الله يعطيك العافيه الله يعافيك. בקצה חדר ההמתנה ישב קשיש סורי בן 83. هاي اول مره بتفوت اسرائيل؟ يعني ايه من يوم اسرائيل صارت دولي ما فوت عليها لا بس قبل كنت اجي. הוא סיפר איך כשהיה צעיר היה בא לעבוד כאן בימים בהם רמת הגולן הייתה אדמה סורית. על הקרקע עליה יושב היום בית החולים התנהלו קרבות מלחמת יום הכיפורים. והיום האויב שלו מבית והמלחמה היא אצלו בחצר. الله يسلمك والله يا شو بدنا بالحياة شو بدنا في الحياة ما في حدا يعولنا. رحنا لعند واحد دكتور قال ما بدك تروح على إسرائيل ما بتطيب غير هناك. מלחמת אזרחים זה משהו מדמם מאוד, בחתכים השונים. מגיעים לכאן גם ילדים, מגיעות נשים. הייתה פה איזו אימא שזחלה עם שתי ילדות שלה במשך איזה 4 או 6 שעות בביוב. עכשיו, אתה מריח את זה, אתה רואה את זה, אתה רואה את הבגדים הקרועים, והן מספרות לנו את התלאות שהן עוברות עד שהן מגיעים אלינו, כולל זה שהם צריכים לברוח שם מכזה שכנראה מנסים למנוע מהם להגיע אלינו. מתי נפצע? 10 ימים. מה קרה? משהו פיצוץ. صار في مشاكل عندنا بالحارة كان في الطيران يضرب وفي الشيل كانت تضرب مارق من جنب الحيط جدار بتاع البيت شي كان يضرب فيه رصاص طلقات نارية ما بعرف هو الطلق رجع على أو نفسه تبع الحيط ضرب. افتح عينك. אחמד תפר רופא בחדר בבית בעיר בה נפגע. הוא הבין שהזדקק לטיפול משמעותי יותר, אולי לניתוח, ולכן החליט ללכת מערבה, לישראל. אם הייתי אומר לך לפני 5 שנים שיש סיכוי שתגיע יום אחד לקבל טיפול רפואי בישראל, מה היית אומר לי? برفض لأنه كان النظام مهمنا إنه العالم اللي حوالينا كله أعداء لنا. إيش كان فهمنا النظام وهذا اللي احنا كنا فهمانينه بس من لما بلشت الثورة عرفنا مين عدونا ومين صديقنا. בואו לא נטעה, לפעילות של בית חולים כזה בגבול שבין מדינות אויבות יש משמעות החורגת ממניעים הומניטריים. ייתכן שישראל פועלת כאן גם בשיטת שלח לחמך. הרי לא יזיק לה שחלק מהמטופלים כאן יכירו לה תודה בכל מיני דרכים. אני מניח שלפחות במשטר הסורי מגלים חשדנות כלפי המניעים של המתקן הזה, שאולי זה לא מסתכלים לזה רק כמתקן הומניטרי. אני לא יודע מה חושב המשטר הסורי, אני לא יודע איך הוא מגיב לעניין הזה. אני יכול לעשות הערכות שונות, אבל אני רופא, ואני רוצה לתת להם מה שאני יודע לעשות הכי טוב, להציל את חייהם, לתת להם עוד קצת תקווה. ממדי הסיוע הרפואי הניתן לאזרחים סורים בבית החולים, כמו גם רציפותו, מעידים על קשרים נרחבים של ישראל עם גורמים מעבר לגבול. כך קובע הפרשן אהוד יערי בניתוח מדיניות שפורסם השבוע במכון המחקר וושינגטון.
בית החולים הזה הוא רק חלק ממאמץ ישראלי רחב שמטרתו על פי אותו פרסום למנוע גלישה של כוחות המקושרים לאל-קאידה לאזור הגבול עם ישראל בדרום סוריה. לא רחוק מהמוצב בו ממוקם בית החולים נערכו כבר קרבות בעבר. פיצצת מרגמה אחת אפילו נפלה בקרבתו. הרי לכם עוד סיטואציה סוריאליסטית למדי. מצאנו את עצמנו שחיילי צה"ל שמטפלים בפצועים הסורים רצים יחד עם הפצועים הסורים לתוך המחסות, בתוך המוצב, בשביל להציל את עצמנו, בשביל להציל את הפצועים הסורים. זה מצב שהוא לא מובן מאליו. מישהו שיגיד לך מה אתה צריך את זה? מה אתה צריך להכניס את צה"ל למקום הזה? משאבים מוגבלים גם ככה? כל שאלה של סיוע הומניטרי זו שאלה שהדילמה הזאת עולה. גם לפני 3 שנים שאלו את עצמנו למה אנחנו צריכים לנסוע להאיטי בשביל להציל את הפצועים שם. ואני חושב שבסך הכל נעשתה החלטה שאני גאה, שאני חלק מההחלטה הזאת, שחלק מהסיוע הזה, אני חושב שההחלטה הזאת היא נכונה. מי שלא עסוקים בפרשנות לגבי הייעוד של המקום הזה הם אנשי הצוות הרפואי. מבחינתם יש מטרה אחת ברורה, לטפל. הם חיים על הגבול בין העולמות, בין השלווה שלנו למלחמה האכזרית שמעבר לגדר. זה שונה לשמוע שאנשים נפצעו ולבוא למקום ולראות באמת איך הם פצועים. כמה לוקחים את המקום הזה הביתה? וואו, הרבה. זה עושה לך משהו, זה שוקע בך, זאת אומרת, אתה לא יכול להתנתק ולראות. זה ירי ככל ש... אוקיי. נסה להסביר לי מה זה השוקע בך הזה. גם, זה צריך. בוא נתחיל. תוך כדי שיחתנו דוקטור זוארץ מוזק לחדר טיפול נמרץ. איתי, תגיד לי אם אתה רוצה שאחרי חדר ניתוח. כן? חדר ניתוח לאחים. סובב אותו. קיבלנו פצוע קשה, נפצע מפיצוץ איזה 1.5 שעתיים לפני שהוא הגיע אלינו. אחים 2 מנות פלזמה. הפצועים הסורים האחרים יצאו החוצה והשקיפו על המתרחש מרחוק. רק לטיף התקרב והציץ פנימה בהשתאות גדולה. شعور عجيب وما بنوصف يعني. شعور مزعج. ما بنوصف. يعني قديش نحن كنا أعطينا فكرة الإمبريالية الصهيونية والعدو الصهيوني والغاشم الصهيوني. ولما شفنا الصهيونية مو هي هاي الصهيونية اللي حكى عنها يعني. بشر مثلنا وإنسانية وأفضل منه كمان. זאת הפעם השנייה שהוא כאן. הוא קיבל טיפול בעבר וחזר לטיפול נוסף. יטפלו בך, תחזור לסוריה. יום אחד תיגמר מלחמת אזרחים אינשאללה. ואז מה, נחזור לשנוא אחד את השני כמו קודם? نحن يلي بنتمناه من الطرفين من إسرائيل أو من الحكومة الجديدة إن شاء الله اللي بدها تتشكل بسوريا تنحل مشكلتنا على الطاولة بسلام بدون هدر أي نقطة دم من الطرفين. אחרי דקות ארוכות הצליחו הרופאים לייצב את מצבו של עבד שיצא מסכנת חיים. ועכשיו מעבירים אותו להמשך טיפול בבית חולים בנהריה. לדעתי האלונקה תפריע לה. לא תפריע. בחשכת הלילה יצאו 2 כלי רכב. אחד מערבה למי שזקוק לטיפול המשך בבית חולים בישראל, ואחר מזרחה, עמוס באנשים שסיימו את הטיפול וחוזרים עכשיו לסוריה. שם אף אחד לא רואה עדיין את הסוף של המלחמה האכזרית הזאת. אנחנו מטפלים בהם ושולחים אותם, אבל זה קצת קשה לדעת שאתה משחרר את המטופל שלך ואיפה הוא נמצא כרגע. זה קשה. מה עושה? מקווים שיהיה שלום? לא יודעת.